בוקר טוב לכולם, שמי נצח, ממרכז אילן רמון לנוער שוחר פיזיקה. בדקות הקרובות, על קצה המזלג, אני אספר לכם מה אנחנו עושים במרכז אילן רמון ומה הקשר לקוד פתוח למחשבים שבגללו בכלל הגעתי לכאן היום. והדגש הוא לא על איזושהי נקודה ספציפית כזאת של קוד או אחר, או על מה בדיוק אנחנו עושים עם הקוד הפתוח, אלא על קונספציה שאנחנו נעזרים בקוד הפתוח כחלק מאיזשהו מערך שלם שבעזרתו אנחנו רוצים לעשות שינוי חברתי, חינוכי, משמעותי בתוך בתי ספר וקהילה. אני אתן סקירה קצרצרה על המרכז, כי אם אני צריך לספר על כל מה שעושים בו, אז אנחנו לא נסיים גם אם ננצל את כל הכנס כולו. אני אגיד ככה בכמה נקודות. אנחנו בשנה החולפת הפעלנו 14,000 משתתפים בכל מיני פעילויות מדעיות. אנחנו מדברים על גילאים מגן חובה ועד מבוגרים, פעילויות פורמליות, שזה אומר בתוך בתי הספר או בתוך זמן הלימודים, תוכניות נוספות שהן בלתי פורמליות שמתקיימות אחר הצהריים. אנחנו פועלים היום ב-15 מוקדים בדרום, זה אומר 15 יישובים שונים, כולל המגזר הבדואי, מבאר שבע וכל הסובב, כשאנחנו מגיעים מבחינה גיאוגרפית עד מודיעין במרכז ועד אילת בדרום. אנחנו מדברים על תוכנית רצף עירונית בבאר שבע, אבל לא רק. כשאני אומר תוכנית רצף, אני רוצה לסבר את האוזן במה מדובר, כדי שהדברים לא יהיו רק כותרות. תוכנית רצף אומרת שעיריית באר שבע היא העיר הראשונה בעולם שימצא תוכנית שבה כל ילדי גן חובה, ועד שמגיעים לתיכון, לכולם יש תוכנית באסטרונומיה ובמדעים. זה אומר שאם התחלנו לפני 3 שנים עם תוכנית שהייתה פיילוט לבתי ספר יסודיים, תלמידי כיתות ה' שהגיעו אלינו למרכז אילן רמון לחמישה מפגשים, כל מפגש 5 שעות לימוד, יצאו מבית הספר והגיעו לבית יציב, אנחנו התחלנו עם פיילוט. השנה אין שאלות בכלל, עיריית באר שבע אומרת לכל בתי הספר, אתם צריכים להגיע לתוכנית, היא תוכנית איכותית וחשובה וכולם מגיעים. הרצף הזה קיים, אני לא אפרט כאן את כל התוכניות, אבל קיים מגן חובה ועד סוף תיכון, כשתלמידים מצטיינים שמשקיעים אחרי התיכון שנת שירות, גם מקבלים מלגת לימודים באוניברסיטה. זאת הכוונה בתוכנית רצף ותוכנית שיש בה משמעות לעשות איזשהו שינוי שאנחנו כל כך מייחלים לו. אנחנו מפעילים כיתות מדעיות, אני אתן כאן דוגמה של אחד היישובים, יש לנו הרבה מאוד יישובים, אבל דוגמה שבעיניי היא מאוד משמעותית וחשובה היא העיר נתיבות. בנתיבות עד לפני כמה שנים לא היה שום דבר שקשור במדעים, וההתפתחות שם היום, מי שמכם יבוא לבקר, יופתע לגלות כמה דברים נעשים שם בתחום הזה של מדעים, ופיתוח חשיבה, ובכלל כל הנושא הזה של רצף. אנחנו מפעילים שם כיתות מדעיות החל מכיתה א' וב', פעילויות עירוניות לגילאים הבאים, ותוכניות מנהיגות לשכבות הבוגרות יותר, מתוך כוונה לייצר את אותו רצף שהזכרתי קודם. בנוסף לזה, נושא של מצפה כוכבים, שאנחנו משקיעים בו הרבה מאוד, מפתחים אותו. יש פעילויות לקהל אחת לשבוע באופן קבוע, וכל מיני פעילויות מיוחדות שמתקיימות. גולת הכותרת, פסטיבל המדע שמתקיים בבית יציב, בבאר שבע, בכל המועד סוכות. השנה הוא יהיה יומיים. וכל מיני דברים נוספים, כמו טיולים, אם בשבוע הבא יש את מטר הפרסאידים, אז אנחנו נמצאים בשטח, בלילה, במדבר, ישנים שם ונהנים מאוד ממה שקורה. אני רוצה לספר לכם על תוכנית שהתחלנו בה בשנה שעברה, תוכנית שקראנו לה פיתוח חשיבה מתמטית ותכנות. המוטיבציה לקיום של תוכנית כזאת הגיעה מזה שאני הסתכלתי על מה שקורה בבתי הספר בתחום הזה, ובאופן כללי, מה עושים בלימודי מחשבים. בגדול אפשר לחלק את תוכניות הלימוד במחשבים לשניים. האחד עוסק בללמד ילדים אופיס, מצגות בפאורפוינט כמו שכולכם מאוד אוהבים, חיפוש באינטרנט, דברים שגם הבת הצעירה שלי יודעת להסתדר לבד, ובאמת לא חייבים שיעורי מחשב בשביל זה. הסוג השני שהוא מאוד דומיננטי גם הוא, זה לשבת וללמוד קוד. פשוט כשהקוד הוא המטרה, שזה דבר חשוב לכשעצמו, אבל לא תמיד מבינים מה קורה מאחוריו ומהי החשיבה הנדרשת לפני שבאים לכתוב קוד.
תוך כדי פעילות אנחנו בנינו תוכנית שבעצם מייצרת כל מיני בעיות, החל מאיך לצייר משולש, ואז צריך לבוא ולהגדיר מה זה משולש וממה הוא בנוי וממה הוא מורכב, ואיך בונים ממנו איזשהו, מגדירים את הבעיה, איך מייצרים איזה אלגוריתם לפתרון, ורק בסוף בסוף ניגשים למחשב. הרעיון הגיע אליי כשנזכרתי לפני הרבה שנים, אני לא אסגיר כמה, ישבתי בבית ספר יסודי, ובמקום להתעניין במה שהמורה דיברה, אני לא יודע מה היה השיעור אפילו, היו הרבה כאלה, אלא ישבתי, היה לי מחשב בבית, היה אז מחשב אוריק אחד, אתם בטח לא רואים, אז סימנתי את העניין, זה היה מחשב ממש אינטני עם 48K. עד אז היו כל מיני כאלה עם 16K, הנה יש כאלה שמעניינים בראש, כאלה שזוכרים, והספקטרום, באמת היו מחשבים, אבל מה שאפיין את המחשב הזה, היה שהוא לא... אני אפילו לא שמעתי. עמנואלה פחות או יותר. עמנואלה גם קיבלתי ב-OLPC, לא? המחשבים האלה גרמו לי לחשוב, חד משמעית. המחשב הזה היה מחובר לטלוויזיה, היה צריך תמיד להקליד את הקוד מחדש. אמנם הייתה אפשרות להקליד על קלטת, קסטה בשם של אותם ימים, והיום יש כאלה שצריך להסביר מה זה קסטה, לא ראו את זה הרבה שנים. אפשר היה להקליד, אני יודע, תוכנית של 10 שורות במשך חצי שעה, ואז ההטענה הייתה גם כן חצי שעה, ובסוף תמיד היה כותב משהו כמו load error, file aborted או משהו כזה, ותכתוב את זה מחדש, לא משנה כמה שורות. מצפצף, היה עושה באמת דברים מעניינים, אבל הדבר המרכזי מבחינתי, שהוא גרם לי לחשוב איך פותרים כל מיני בעיות, למשל, לא הייתה עברית. ואז היה צריך להיכנס לזיכרון של המחשב ולשנות שם את ה... באמת, כל מיני פיצ'יפקס כאלה, זה העסיק אותי יפה מאוד בכיתות גבוהות של בית ספר יסודי, וחשבתי, האם ילדים של היום מתמודדים עם דברים כאלה, האם הם יכולים לשחק עם המחשבים, או שהם רק עוסקים בנושא הזה של האופיס ולהכין מצגות, כל מיני קונצים, איך המצגת תעבור מצד לצד, ואז אחר כך ילמדו בשיעור על מצגת טובה, שאת זה אסור בשום אופן לעשות. ואז פיתחנו את התוכנית הזאת ונתקלנו בה בכמה קשיים מאוד מאוד משמעותיים. הקשיים שנתקלנו לא היו התלמידים, אלא מצב, בגדול, המצב של כיתות המחשבים. התלמידים מאוד התלהבו, גם המורים אגב, מי שמשמיץ, לא. המורים התלהבו, מנהלי בתי ספר שיתפו פעולה, משרד החינוך התלהב, ההורים מאוד התלהבו, הייתה לנו בעיה של כיתות מחשבים. התוכנית הזאת בעצם מגיעה ויוצאת מנקודת הנחה שיש כיתת מחשבים תקינה בבית ספר. ואז אנחנו נתקלים במחשבים כאלה שמצב הריקבון שלהם משתנה. מי מחשב שאתה מכניס את האצבע לכפתור ההפעלה והאצבע והכפתור נשארים שניהם בפנים? ועד מחשבים שהם תקינים, אבל לך תמצא את מי שיש לו את הקוד להכניס איזשהו שינוי ולהתקין משהו, שלא לספר לכם שכולם רצים כמובן עם Windows, ואנחנו כגישה רוצים שהמחשבים יהיו חופשיים, והילדים יוכלו אחר כך בבית לגשת ולעבוד, וכאן הנושא של קוד פתוח הוא היה דבר מרכזי. ואז פגשתי את גיא שפר שהרים טלפון, ואמר, שמע, יש את הצעצוע הירוק הזה, המחשב הירוק. קודם כל אמר לי, תנסה לפתוח אותו, והפכנו את זה באמת לתחביב. הדבר המרכזי שהמחשב הזה עושה זה לגרום לאנשים לבדוק איך פותחים אותו, כי יש לו כמו שתי אנטנות כאלה, זה באמת... זה הדבר הכי טוב שיצא מהמחשב הזה, חוץ מזה שהבנו שאפשר להכניס מחשבים ניידים לתוך בית ספר. וכאן יש הבנה בסיסית, שאפשר לקחת מחשבים ניידים, להכניס אותם לתוך בית הספר, לתת אותם בעצם לילדים, להעביר את האחריות על הלימוד מכיתת המחשבים שהיא לא תקינה, אל הילדים. הילד צריך לשמור על המחשב, זה מחשב שלו, הוא נשאר שלו גם בסוף התוכנית, התוכנית אמורה להיות כמה שנים, היא תוכנית צומחת, ואותו ילד הופך להיות אחראי על הלימוד, על המחשב, ויש לזה משמעות אדירה. אני לא אכנס כאן לכל הנושא של מה עלה בגורלם של מחשבי ה-OLPC, אנחנו מצאנו אותם לא מתאימים לתוכנית. הנקודה המרכזית שעלתה זה שאפשר לתת לילדים מחשבים, ואנחנו רק צריכים למצוא אלטרנטיבה שהיא יותר טובה. מצאנו כאלה, ואנחנו החלטנו ללכת עם מחשבים קטנים של אסוס, יש לנו פה ליאור מחזיק אחד כזה, בטח בהפסקה תוכלו כולם לעוט עליו ולהסתכל במה מדובר. אנחנו אולי נכניס מחשבים טיפה יותר גדולים, טיפה שונים, אבל הקונספציה, הרעיון,
הוא בהחלט עובד. שינינו את השם לחושבים ומחשבים, והשנה יש לנו כמה, סדר גודל של 200 עד 300 ילדים שהשתתפו בתוכנית הזאת, בהרבה מאוד יישובים בדרום. תוכנית שבה הם מקבלים מחשבים ו-60 שעות אקדמיות שבהם הם ילמדו חשיבה אלגוריתמית. אלה קצת כמה נתונים, סדרי גודל, התוכניות מסובסדות על ידי קרן רש"י, מרכז אילן רמון מופעל על ידי בית יציב, זה מקום שהוא לא למטרות רווח, זו חברה לתועלת הציבור, ולכן אפשר לתת גם מחשב וגם תוכנית מאוד מאוד משמעותית ואיכותית במחירים שהם שווים לכל נפש, ואם יש עדיין מישהו שחסר לו, אז יש מערך שלם של מלגות. תוך כדי עבודה באשקלון, נכנסנו לבית ספר ששם ישבתי אצל המנהלת, והיא אמרה את הדבר הבא, היא אומרת, הבית ספר במצב לא טוב. האוכלוסיות שמגיעות לבית הספר הן החלשות ביותר בעיר, אלה שלמעשה אין להן ברירה. כל מי שיכול לברוח, בורח, עובר לבתי ספר אחרים, ואני רוצה משהו שישנה את בית הספר מאלף ועטף. משהו שיהפוך גם את השם של בית הספר, גם יביא תלמידים משכבות יותר מבוססות, אנשים יותר איכותיים, ובעצם להפוך את בית הספר מכזה שהוא מאוד מאוד חלש, לבית ספר שהוא הרבה יותר משמעותי בעיר. ותוך כדי שיחה נפל האסימון. ומה שאנחנו הולכים לעשות בשנת הלימודים הקרובה, שזה בעוד פחות מחודש, זה לכל תלמידי כיתות א' וב' בבית הספר, מתוך כוונה שהעסק הזה יהיה צומח, כלומר שנה נוספת לכיתות ב' וג' כבר יש מחשב וצריך רק לעוד כיתה א', וכך תוך כמה שנים לכל בית הספר יהיו מחשבים ניידים. כשהכוונה היא לא רק לחלק מחשבים, כי תוכניות האלה שמחלקים לילד מחשב מצטלמים ובזה נגמר העניין, הן לא עובדות. הרעיון הוא כזה, לוקחים את תוכנית הלימודים, ואנחנו עושים את זה כעת, בודקים איך ניתן לשלב את המחשב בתוך השיעורים, בלי לשנות, אנחנו לא מחליפים פה את מערכת החינוך. אבל אם מלמדים גיאוגרפיה, אפשר להיכנס לצילומי לוויין הנהדרים שיש היום, ולהסתכל ולראות איך הדברים נראים. לא חייבים להשתמש בכל הדברים הישנים, באטלס שהוא לא תמיד מעודכן, וכך הלאה דוגמאות רבות מספור. אז צריך להכין כזה מערך שאומר מה אפשר לעשות. והדבר הבא שצריך לעשות, צריך להכשיר את המורים, ללמד אותם מה ניתן לעשות בכיתה. צריך ללוות את הילדים ואת המורים לאורך כל השנה. כי הקוד של התוכנה הוא לא דבר שמוכר להם, הם מקבלים פתאום משהו שהם לא בקיאים בו, מערכת שהיא חדשה, ואם לא תהיה תמיכה וליווי צמוד, אז התוכנית לא תצליח. המטרה בסופו של דבר היא כזאת. התוכנית הזאת מבחינתי, השנה היא פיילוט, כשהשאיפה והחלום הוא שניתן יהיה לומר בשנה הבאה, רבותיי, לקחנו בית ספר במצב לא טוב, הכנסנו תוכנית שהיא לא נורא יקרה אגב, הכנסנו תוכנית ויצרנו שינוי שניתן לשכפל אותו לכל בתי הספר החלשים במדינת ישראל וליצור משהו שהוא מאוד משמעותי. יש לתוכנית הזאת הרבה שותפים, העירייה חייבת להיות שותף בכיר, משרד החינוך, הנהלת בית הספר ומרכז אילן רמון, אחרת זה לא עובד. אבל אנחנו צריכים עוד שותף, וזאת הסיבה שאני נמצא כאן. והשותף הזה, שותף מאוד מאוד חשוב, זאת בעצם הקהילה של הקוד הפתוח. אני עצמי לא בקיא ברוב הדברים שנאמרו כאן. מבחינתי חלקם יכלו להיאמר בשוודית, הייתי מבין, פחות או יותר אותו דבר. אנחנו עדיין מגבשים את הרעיון, אבל אנחנו נצטרך להרבה מאוד עזרה. מתחת לשקופית אפשר לראות גם כתובת של מייל וגם מספר טלפון. כל מי שחושב, יש לו רעיון, רוצה לתמוך, רוצה לסייע בכל דרך או אופן שהיא או שהוא, אני מאוד מאוד אשמח לקבל פניות, לרכז אותן ולחשוב מה אפשר לעשות עם הדבר הזה. אני ככה ריכזתי פה כמה שורות, דקה אחרונה אני ככה מותח ברשותך עוד דקה, רק כדי לומר את עיקרי הדברים מבחינתי, מה עלה לי בראש ברמה של תמיכה שניתן להיעזר בקהילה, אבל בטח, בטח שיש כאן הרבה מאוד אנשים מוכשרים, אם יש רעיונות נוספים זה תמיד יהיה נהדר. מגלים עכשיו ונגלה בהמשך תוך כדי פיתוח שהנושא של תמיכה של אתרים בעברית בשואל או בכל דפדפן אחר שהוא לא אקספלורר היא לא תמיד טובה, ואנחנו נהיה חייבים לתת מענה לדבר הזה, כי בסופו של דבר המורים בהשתלמויות שלהם עברו הכשרה והכירו רק אקספלורר.
ודבר ככה אחרון שאני זורק אותו לאוויר, הנושא של אסטרודיסק. אנחנו במרכז אילן רמון פיתחנו דבר שנקרא אסטרודיסק, מי שיש לו פה כבר יוכל להיכנס לאינטרנט ולהקליד. בגדול דיסק שמאגד בתוכו תוכנות קוד פתוח, אם זה סטלריום, סלסטיה ואחרות, מתוך כוונה שתלמידים שנמצאים אצלנו יוכלו לבוא הביתה ולהמשיך לשחק עם המחשב בבית וללמוד כל מיני דברים. אפשר להרחיב את העניין הזה ואת אותה מערכת הפעלה מותמת לילדים, לייצר איזשהו דיסק שיופץ בהרבה מאוד עותקים בתוך בתי הספר. יש לנו גם יד בהכשרת מורים, ואפשר להפיץ את הדבר הזה בצורה שהיא מאוד מאוד יעילה ומשמעותית. אז הנה, ניצלתי גם את הדקה הנוספת. תודה לכולם על ההקשבה.